בוקר טוב. מה קורה ג'מעה? הכל בסדר? השבח להם. הולך, מה אני אגיד לכם? איזה קורדי אחד בא לעיראק, יום לא תשמע, אני מהיום שוכב רק עם כלבים. זהו, נמאס לי. אני מהיום שוכב רק עם כלבים. עיראק יום לא, תגיד לי, כמה למורה אתה מוכן לרדת? הקורדי אומר לו, עד לג'יוואווה. בקיצור, יש לי חבר, קוראים לו שי נחום, קורדי. יום אחד אני והוא הלכנו לבריכה, ואני נכנסתי למים, הוא הלך להביא מגבת, לא יודע כמה דברים. חזר אחרי איזה רבע שעה, אומר לי, אחי, מה העניינים? אתה בסדר, וואלה, אתה רואה, נהנה במים. אומר לי, תגיד לי, איך המים? אמרתי לו, וואלה, מה אני אגיד לך, בהתחלה קרים, אבל אחרי 5 דקות, מתחמם. אומר לי, טוב, אני אבוא בעוד 5 דקות. שי, אלעד דינק, אני אעשה עםך גדול, אני עוד אביא אותך לאברי גלעד. יאללה. רק בשמחות, ביי.